בבלגיה יש שלב מסוים שהם חלק מהקואליציה. אורן, תודה רבה לך על הדברים. ערב טוב. את הדקות הקרובות אנחנו נייחד לסעודיה ולהורדת מחירי הנפט, צעד שהיא נוקטת בו, יש שיגידו באופן תמוע, אבל לא כולם חושבים שזה מקרי. דוקטור מיכל יערי, מומחית למדיניות החוץ של סעודיה, מאוניברסיטה הפתוחה, ואיתנו באולפן בתל אביב. שלום לך, דוקטור יערי. ערב טוב. נתחיל את השיחה בכך שנפט הוא לא רק נפט, נכון? לא רק משאב. נפט לא משאב פוליטי, הוא כלי יוצא מן הכלל שהמדינות שמייצאות את הנפט משתמשות בו כדי לקדם את האינטרסים הלאומיים, כדי לקדם את האינטרסים הפוליטיים של המשטר, וסעודיה יודעת את זה. וכדי לפגוע באחרים בעיקר. לאו דווקא, העניין הוא לא בהכרח פגיעה, יש פה הרבה פעמים רווחים שלא באים על חשבון אחרים. במקרה הנוכחי בהחלט אפשר לדבר על מדינות שנפגעות מההחלטה הזו של אופק. ובעניין הזה מעוררת תמיהה האמירה של שר הנפט הסעודי, שאומר שההחלטה הזאת לא התקבלה ממניעים פוליטיים. כשמדובר בנפט אין החלטה שאין לה השלכות פוליטיות, אין החלטה שלא משפיעה לא רק על שוק האנרגיה, אלא על הרבה מאוד שווקים שתלויים בשוק האנרגיה, ולכן אין ספק שיש איזושהי אמירה פוליטית בהחלטה הזאת. אז בוא נפרק את זה טיפה. למה משתלם להם להמשיך ולהפיק הרבה נפט ולהשאיר את מחירי הנפט במחירי רצפה? למה זה משתלם? הם מפסידים ברמה הכלכלית בטח מיליארדים של דולרים. אז בעניין הזה באמת יש אין סוף פרשנויות שמציפות היום את התקשורת, ואני אציג את התמונה שלהם. כל אחד יכול לבחור האם לקבל את הטענה הזו או לא. יש כמה טענות. הטענה הראשונה באה ואומרת, ופה באמת רוב האנשים מסכימים בעניין הזה, שסעודיה מנסה לשמר את הנתח שלה בשוק האנרגיה, וזו טענה שככל הנראה באמת נכונה. עכשיו השאלה, מה היא מנסה להשיג דרך העובדה שהיא בעצם נותנת לשוק לפעול על פי הכוחות הכלכליים. זאת בעצם המשמעות של ההחלטה. היא אומרת, אני לא מתערבת בכמות התפוקה, אני נותנת לשוק האנרגיה לפעול על פי עצמו בעצם, אוקיי? אני לא מתערבת ואני לא קובעת מראש את התפוקה, אני לא מקצצת את התפוקה. עכשיו, שתי מדינות נפגעות באופן ישיר מההחלטה הזאת בהקשר של סעודיה. הראשונה זו כמובן איראן והשנייה זאת רוסיה. לשתי המדינות האלה יש היסטוריה לא נעימה עם סעודיה. סעודיה רואה את רוסיה כמי ששיתפה פעולה עם משטר של אסד, ובכך בעצם ייפגע באינטרסים הסעודים, והסיפור עם איראן הוא ידוע וארוך בשנים. איראן היא בעצם המתחרה הגדולה ביותר של סעודיה להגמוניה האזורית, וברגע שאני מובילה לכך שהמחירים של הנפט צונחים כפי שהם צנחו לאחרונה, וצריך להבין את המשמעויות של זה, בקיץ האחרון המחיר של הנפט, חבית של נפט, עמד על בערך בין 100-115 דולר. היום הוא נע על חצי מזה, על באזור ה-60 ואפילו פחות מזה. זאת אומרת, יש פה פגיעה אנושה בכלכלות שתלויות בצורה כל כך משמעותית בהכנסות מן הנפט. עכשיו, איראן היא אחת מהמדינות האלה. ברגע שאני מקצצת בצורה כל כך דרמטית את ההכנסות שלה מן הנפט, יש לכך כמה משמעויות שייתכן שהסעודים רצו להשיג. האחת היא כמובן, עוד פעם, היא אפשרות, היא לא בהכרח מה שיקרה, פגיעה בפיתוח היכולת הגרעינית של איראן. הדבר השני שייתכן שהסעודים רצו להשיג, ושוב פעם, זה הכל ברמת הספקולציות, אנחנו לא יכולים לדעת בפורש מה עמד מאחורי ההחלטה הסעודית. האפשרות השנייה שבעצם דרך זה שאני פוגעת בכלכלה האיראנית, אני פוגעת בחוסן של המשטר האייתולות, אני מעוררת את התסיסה הציבורית, ובכך אני מחלישה את היכולת של איראן להשפיע על הזירה המזרח התיכונית. זה לגבי איראן. אני רוצה טיפה להתקדם. הזכרת גם את רוסיה, ואני רוצה לשאול אותך דווקא לגבי ארצות הברית. כי על פניו, זה כאילו לא נוגע בארצות הברית, מה גם שזו ממילא גדילה את תפוקת הנפט העצמאית שלה, וגם מה שמייתר אולי, במרכאות של מרכאות, את המזרח התיכון מנוכחותה. אלא אם כן, בכל זאת הסעודים וגם האמריקנים עדיין רוצים את החיבור ביניהן, גם על מנת שפה לא ייווצר וקום במקום ארצות הברית, נגיד, מקבלת סין או מישהו אחר, וגם משום שבסופו של דבר, אם סעודיה מחפשת בת ברית, זו עדיין עדיפה ארצות הברית על פני, נגיד, רוסיה. לא? בוא נאמר דבר אחד, בשנים האחרונות יש נטייה קלה מדי להספיד את היחסים בין ארצות הברית לבין סעודיה, לאור העצמאות האנרגטית הצפויה של ארצות הברית. וההספד הזה הוא מהיר מדי והוא לא במקום. לארצות הברית ולסעודיה, אמנם היחסים שלהם מבוססים על המשוואה ההיסטורית שנקראת נפט תמורת ביטחון, אבל לא רק על זה. צריך להבין גם עוד משהו. היבוא של האמריקאים את הנפט הסעודי הולך ופוחת עם השנים. זאת אומרת, הם הרבה פחות תלויים בנפט המפרצי, אבל הם מאוד תלויים במחירים של שוק הנפט. כי זה ולכן משפיע גם על המחירים שהם בוודאי, מציבים. בוודאי, בוודאי. זה משפיע בצורה ישירה לכלכלה האמריקאית. ולכן, ואמרנו גם שהנפט הוא בעצם כלי פוליטי, שהוא מושפע מאוד מאירועים פוליטיים. לכן בכל
אירוע שקיים במזרח התיכון, שיש לו השפעה על מחירי הנפט, גם האמריקאים מושפעים מזה באופן ישיר. כשיש לנו מלחמות אזרחים במזרח התיכון, כשלוב בעצם נמנעת ההספקה הישירה שלה, של הנפט, כן. יש לך השפעה על הכלכלה האמריקאית, גם אם היא לא מייבאת בכלל נפט מלוב. אוקיי, לצורך העניין, המחיר של הנפט עלה ב-$25 לחבית בעקבות האירועים בלוב. זאת אומרת, ארצות הברית מושפעת מאוד מהמזרח התיכון, גם אם היא לא מייבאת את אותן כמויות כפי שהיא ייבטה בעבר. אז מידת התאום ביניהן, ובכך נסיים, מידת התאום ביניהן בנושא הזה? גבוהה ביותר. האינטרסים הסעודיים והאמריקאים הם אינטרסים מאוד מאוד חזקים. שתי המדינות האלה רוצות לאורך כל שנות היחסים ביניהם לגרום לעיצוב במזרח התיכון, כל אחת מסיבותיה שלה. אבל אין ספק ששתיהן רוצות לראות את שוק האנרגיה היציב מבחינת מחיריו, ואחד התנאים הבסיסיים של זה זה הפחתה או הורדה של עוצמת הסכסוכים האזוריים במזרח התיכון. ובכך אין שום שינוי. נאמר גם עוד משפט אחד לסיום. אין ולא יהיה כנראה בשנים הקרובות תחליף ליכולת האמריקאית להגן על סעודיה במקרה הצורך. גם אם היא מחזקת את הקשרים שלה עם מדינות אחרות, כמו צרפת וכמו סין, אף אחת מהן לא יכולה לערוב לביטחונה, כפי שארצות הברית יכולה, ובעניין הזה שני הצדדים יודעים... דיברת על סעודיה או על ישראל? על סעודיה. ישראל קטונתי, יש אחרים שיכולים להבין ביותר. לא, כי המשפט אחרון יכול היה להתאים בטקסטים שונים אצל פוליטיקאים כאן. אני מדברת רק על סעודיה. תודה רבה לך, דוקטור יאיר. תודה לך, ערב טוב.